כשנה אחרי שהציגה את הקונספט למחשב המתקפל, לנובו השיקה את ה-ThinkPad X1 Fold. מחשב ראשון מסוגו מציע דרך חדשה ושונה לגמרי בתחום הניידים, כשהושק לאחרונה בישראל והגיע אלינו להצצה ראשונה. המחשב מגיע עם מסך גמיש בגודל 13.3 אינץ' המתקפל על ציר. כשהוא במצב סגור הוא נראה כמו סוג של ארנק, אבל כשהוא פתוח הוא מציע מגוון של שימושים. אפשר לדוגמה לעבוד איתו כמו טאבלט רחב, או לחלק את המסך לשני חצאים להפעלת שני חלונות במקביל. המעניין יותר זה השימוש בו כמחשב נייד. לנובו מצרפת מקלדת בלוטוס קומפקטית המתחברת באופן מגנטי לאחד החצאים. מיד עם חיבורה המסך מצטמצם לחצי וממש אפשר לעבוד עליו כמחשב נייד לכל דבר. המקלדת גם יכולה להישאר במקומה כשהוא מקופל, או אפשר לנייד אותה ולעבוד איתה על שולחן עבודה כשהמסך פתוח לרווחה. ה-ThinkPad X1 Fold מבוסס על Windows 10 שאין לה את הגמישות לעבודה שכזו, אבל בלנובו פיתחו ממשק ייעודי המאפשר לעבור בין מצבי העבודה השונים. בהמשך, לנובו מתכננת להפעיל גם את המחשב על בסיס Windows 10X שקצת יותר מתאימה, ואולי גם תפתור את חוויית השימוש שעדיין לא ממש חלקה. בחברה פיתחו מנגנון קיפול שלדבריה עמיד לאורך שנים, ואת הקיפול במסך כמעט שלא רואים והוא אינו מפריע לעבודה. מבחינת המפרט הוא מבוסס מעבד Core i5 דור 11 עם זיכרון עבודה של 8 גיגבייט ואחסון פנימי עד 1 טראבייט מסוג SSD. הוא שוקל כ-900 גרם והסוללה שלו מספיקה ל-8.5 שעות. חיסרון במוצר שכזה, כראש סדרה ומלבד החשש לעמידות לאורך זמן, הוא המחיר, שמוצא בארץ בקצת פחות מ-14,000 שקלים, שזה בהחלט לא נגיש לכל אחד.